בוקר טוב לכם, ערוץ כנסת, 23 בנובמבר, הכותרות. ועדת הצוללות, מיד ראיון עם שר הביטחון לשעבר משה יעלון, האם הוא מתכוון להעיד? ביידן בחר שר חוץ ושגרירה לאום, מה אומרים המינויים החדשים על הסכם הגרעין? מתי יגיעו חיסונים? מה יהיה בינתיים? לדבר עם ראש המטה של מגן ישראל. שופט בית המשפט העליון לשעבר אליקים רובינשטיין יאמר כאן, לא צריך פסטיבל פולה. והאם תשכחו מחדרי הכושר שלכם? מנכ"לית הולמס פלייס תהיה כאן כדי לענות. בוקר טוב, הצוללות בראש החדשות, ובוקר טוב לחבר הכנסת משה יעלון, שר הביטחון לשעבר, הרמטכ"ל לשעבר. בוקר טוב. בוקר אור יעקב. הנה, יש לך הזדמנות לברך את בני גנץ על החלטתו להקים ועדת בדיקה, ואולי אפילו להגיד לו, בני, טוב שנכנסת לממשלה, הנה, סוף סוף עשית מה שביקשתי ורציתי כל הזמן. כן, ברכתי אמש את שר הביטחון בני גנץ, על הרכבת אותה ועדה לחקר רכש הצוללות וכלי השיט, אבל זו ועדה שבעצם תוכל לחקור, לתחקר את תהליכים במשרד הביטחון. לצערי זה לא ממצא את העניין, משום שחקירת המשטרה עד עכשיו, הפרקליטות, לא מצאה שום גם במשרד הביטחון, לעומת הנאשמים כבר בחפוף לשימוע סביב ראש הממשלה, והיא לא תוכל לכפות על ראש הממשלה ולחייב אותו את נתניהו להגיע להעיד בפניה, או את שמרון, או את בר יוסף ואחרים, שברור כן, שהוא הבעיה. כן, אבל אתה רץ קדימה, אתה כבר אומר שאין פגם במשרד הביטחון, אבל רגע, צריך לבדוק, לא? כן, כן, נכון להיבט הפלילי, תמיד צריך להפיק לקחים לגבי תהליכים, ואני מברך כן. על זה שזה ייבדק, אבל הבעיה העיקרית היא לא במשרד הביטחון, כפי שכבר ברור, ראש הממשלה הוא המנצח על פרשת השחיתות החמורה ביותר הביטחונית, בתולדות מדינה, עדפת בצע כסף על דמי ביטחון המדינה, חד משמעית, וזה לא יוכל להיבדק על ידי הוועדה הזאת. צריך לומר, ביושר אין הוכחה לזה, וגם אין חקירה עדיין בעניין הזה של ראש הממשלה, עדיין לא לפחות. אתה רואה בוועדה הזו שגנץ מקים, אתה מבין שזה מה שאפשר, זה מה שהוא יכול, כן? הוא לא יכול לעשות ועדת חקירה ממלכתית, הוא לא יכול להעמיד לדין אף אחד, זה המקסימום שהוא יכול לעשות. ואתה לא מסתפק בזה? יעקב, קודם כל, המשפט הראשון שאמרת, אני לא מקבל אותו. כל סביבתו של ראש הממשלה, הקרובה ביותר, עורך הדין שמרון, בר יוסף, דוד שרן, ראש הסגל, כולם כבר עם כתבי אישום בחפוף לשימוע. הכל טוב ויפה, אבל ראש הממשלה עדיין לא נאשם ולא בחפוף לשימוע. אבל זה בדיוק מה שצריך להיבדק. הטענה שלי שהחקירה הפלילית לא הושלמה, ולכן לא יהיה מנוס מהקמת ועדת חקירה ממלכתית, שתוכל לחייב גם את בנימין נתניהו ואחרים, לבוא להעיד בפניהם. וזה עדיין לא נעשה. אתה מתכוון לבוא להעיד בפני ועדת הבדיקה של משרד הביטחון? בוודאי, בוודאי. תראה, אני מסתכל, אני מציע לציבור לקרוא את העתירה של התנועה לאיכות השלטון, שהוגשה לבגץ בנושא הזה. היא גם מסבירה את איפה הכסף, מה שאני לא יכולתי להעיד. שני ערוצי כסף שמתנגזים בסופו של דבר ללשכת ראש הממשלה, אחת אליו אישית, ערוץ אחד אישי, שזה המניות, שלא נחקר, הערוץ הזה, והערוץ השני שמגיע לאיש סודו, עורך דינו, בן משפחתו, בן דודו, דוד שמרון. כל זה חייב להיבדק, לא נבדק עד עכשיו. האם יש משהו חדש שתאמר לוועדה שלא אמרת עד היום? לא, אני הגשתי תצהיר. דרך אגב, לתנועה לאיכות השלטון, בהגשה הראשונה לעתירה, הוגשו 22 תצהירים של אנשים בכירים ברמתי, מעליי, מתחתיי. היום כבר יש למעלה 50 תצהירים. זאת אומרת, אנשים ששמעו שיש עתירה והנושא בוער בעצמותיהם, והם לא ישנים טוב בלילות, משום שמבינים שיש פה פרשת שחיתות חמורה, הוסיפו תצהירים בין ההגשה הראשונה לבין ההגשה השנייה של העתירה. לכן זה לא ייגמר. אי אפשר לטטא פרשה כזו מתחת לשטיח, והוועדה הנוכחית היא חשובה לבדוק, להפיק לקחים בתהליכי רכש, היא לא תאחוז את השור בקרנה. אז אתה לא מקבל את מסקנותיה והחלטותיה מראש? אתה כבר לא, מראש להפך, אומר שזה לא משמעותי? להפך, לא. שוב, יעקב, בוא נדייק.
יש דברים לבדוק תמיד בתהליכי רכש, זה ייבדק. אני גם סומך על האנשים, על השופט אמנון סטרשנוב, על האלוף במילואים אברהם בן שושן, על גברת יעל גריל. אני מציע להם דרך אגב לקנות שכפצים, לשמור על הגב שלהם כרגע. הם יזכו כרגע להתקפות של בעיקר השופרות של נתניהו, אלה שטוענים תקופה כל כך ארוכה. אין כלום כי לא היה כלום. אז ממה אתם חוששים? הבאנו הרי גם לניסיון שמבקר המדינה יבדוק את זה. איזה התגייסות הייתה כדי למנוע את זה. עכשיו הם יותקפו, האנשים האלה, ושיזכרו בדברים של המפכ"ל, רוני אלשיך, לגבי החוקרים בתיקי נתניהו, שחשים שעוקבים אחריהם, מאזינים להם, בונים להם תיקים. מזהיר אותם. כן. יש תחושה שההחלטה הזו של גנץ באה מאוחר מדי, אתה גם אומר מעט מדי, ואולי פוליטי מדי. איפה הוא היה עד עכשיו? הרי הוא דיבר על זה בקמפיין של הבחירות, אחר כך הוא היסס, עכשיו זה בא דקה לפני שהולכים כנראה עוד פעם לבחירות. אז יכול להיות שזה ייפול, אתה יודע, לפח ההשפעה הפוליטי שאליו זורמים כל הדברים האלה. יעקב, אתה צודק בהחלט. תראה, בני גנץ לא צריך להיכנס בכלל לממשלה הזאת, והזהרנו אותו. אני הזהרתי אותו אישית, לפיד הזהיר אותו אישית, שזה יקרה, שנתניהו לא יקיים שום הסכם. במקום שאומר היום, בריאיון בני גנץ, מה שמעניין את נתניהו זה המשפט והחקירות. אתה מכיר את זה, בני גנץ. אז איך נכנסת תחתיו, ועכשיו אתה ממשיך? עכשיו תראה, הדבר החמור ביותר זה שהמדינה קורסת. למעלה מ-2,700 מתים במדינה, שכשמשווים אותה למדינות אי אחרות, עם כמה עשרות מתים, 30 ומשהו בקפריסין, 20 ומשהו בניו זילנד או בסינגפור, או 7 מתים בטיואן, זו השוואה צריכה להיות, לא להתנהגות המופקרת בארצות הברית. אנחנו בצמרת התחלואה היינו צריכים להיות במקום אחר. ראש רחל ממנים לפני 3 שבועות, המשרד הביטחון היה צריך לנהל את האירוע, כל מי שמבין את ההערכות שלנו לחירום. אתה עוד ממשיך שם, עם הממשלה המנופחת, מתעסק עם מינוי של עוד בצר, ומערכת המשפט. אתה אומר בריאיון הבוקר, בני גנץ, שכל מה שחשוב לנתניהו זה המשפט, וברור, לכן אין מפכ"ל, אין פרקליט מדינה, אין מנכ"ל משרד משפטים. במה אתה מתעסק? אני קורא לו גם עכשיו. צא מהממשלה הזאת כמה שיותר מהר, תן תקווה לעם ישראל, בוא והצבעה איתנו, הצבעת אימון קונסטרוקטיבי, כדי קודם כל לפנות את נתניהו לענייניו, ואנחנו נתעסק עם המדינה. מה, יש פה עסקים קורסים, מובטלים, אנשים שמבקים את מתיהם, ואנחנו ממשיכים להתעסק בפוליטיקה? בוא ונשנה את זה מיד. בוא אני אוסיף עוד משפט או שניים לדברים שאתה אומר. בוא, בני גנץ, תחזור, אתה גם מצייץ ככה ואומר לפעמים דברים ברוח של בוא, בני, גבי, תעזבו את זה, תהיתם, תודו, תחזרו. יש לאן לחזור? יש התכנות של איזושהי חבירה מחדש? זה לא רלוונטי חבירה מחדש, משום שמה שהם עשו הוא מעשה שהרבה מהציבור לא יסלחו להם. אבל בלי ללכת לבחירות. עכשיו, לעבור מהקואליציה אלינו, ולהצביע ברוב של 61 לפחות, אפשר גם יותר, בכנסת, כדי שיהיה ראש ממשלה אחר, נחליט מי הוא. והעיקר לעבוד, אנחנו יודעים לעבוד. אני, לנהל מצבי חירום במשרד הביטחון, אני יודע, אני צועק את זה מתחילת המשבר. אתם נכנסתם מתחת לאלונקה? נכנסתם מתחת לאפיריון שעוד מחזיק את נתניהו על כיסא ראש הממשלה? זה האסון. לכן צאו משם, ובוא נבחר ראש ממשלה אחר, ונלך בדרך אחרת. מר יעלון, איפה נראה אותך בבחירות הממשמשות ובאות? איפה מה? איפה נראה אותך? באיזה קונסטלציה פוליטית? בכל קואליציה, סיעה, כמו שניסינו בכחול לבן, לבנות משהו שיחזיר את המדינה על המסילה. את זה אני עושה היום עם יאיר לפיד, יש עתיד תלם, אני מקווה שיחברו אלינו עוד גורמים כדי שתהיה אלטרנטיבה שלטונית. כי באמת יש פה כל כך הרבה עבודה. אני לא מדבר על זה שהמדינה מתנהלת ולא מנוהלת, רואים את זה היטב בקורונה, אבל זה גם היה לפני. מה זה מדינה שאין לה תוכנית 10 שנים קדימה למערכת בריאות, לתחבורה ציבורית, לחינוך? אין. הכל פוליטיקה. ולכן, קודם כל, חייבים להציב אלטרנטיבה שלטונית. כמובן, להחזיר את הדמוקרטיה. המדינה, כן, זה לא ימין שמאל הבחירות הללו. זה או ישר, או מושחת, או דמוקרטיה או דיקטטורה, או אמת או שקר, או מדינה מתפקדת עם חזון, עם יעדים. או מה שקורה עכשיו. האם, אריאלון, האם יאיר לפיד הוא האלטרנטיבה השלטונית? הוא צריך להנהיג את המדינה?
יאיר לפיד הוא יושב ראש האופוזיציה, יעשה את התפקיד של ראש הממשלה הרבה יותר טוב מאשר נתניהו. אם למישהו שישגות ורוצה לעשות משהו אחר, בבקשה, בוא נדבר. אבל ברור שאם נתניהו זה לא ילך, צריך להחליף אותו כמה שיותר מהר. ואם לפיד זה ילך? בהחלט. אני רוצה להבין את המחויבות שלך ללפיד. עד הסוף אתה מאחוריו, לפיד לראשות הממשלה. לפיד לראשות הממשלה, אם מישהו חושב אחרת, תראה, עלה איזשהו רעיון שאני אעמוד בראש קואליציה הזמנית וכו', זה מחמיא מאוד. כן. בסדר? הכל בסדר. בסוף צריך לתרגם את זה לפוליטיקה. יושב ראש האופוזיציה הוא לפיד, הוא עומד בראש האלטרנטיבה, לא בנט. בנט בסופו של דבר, ברור שהוא ילך עם נתניהו. תראה, פרשת הצוללות לא מעניינת אותם. הרי הם נתנו לו חסינות. בנט מכיר את פרשת הצוללות כבר מלפני למעלה משנתיים, והמשיך לשבת עם נתניהו ולתת לו חסינות. הם גם יתמכו בפסקת התגברות, כך שבנימין נתניהו יהיה פטור מכל הלוך משפטי אחרי כל מה שהוא עשה כאן. ואני רק דיברנו על 3,000, 1,000, 2,000, 4,000 סוגיות אחרות שתצטרכנה להיות נחקרות. זה אלטרנטיבה השלטונית, לכן האלטרנטיבה השלטונית נמצאת אצלנו, ויפה שעה אחת קודם. משה יעלון, אני מודה לך מאוד, תודה רבה, בוקר טוב. תודה, בוקר טוב. כן, בינתיים יש לנו שאלות אליכם בטוויטר של הכנסת, כמובן שלוש שאלות כמדי בוקר, אתם מוזמנים שם להיכנס ולענות, ואיך אומרים, להצביע ולהשפיע, כן? אז שאלה מספר אחת, האם חקירת הצוללות מוצדקת, כפי שהיא מתפתחת עכשיו במשרד הביטחון, האם ג'ונתן פולארד צריך להתקבל בישראל כגיבור בשובו המסתמן? וגם נעסוק בזה בהמשך, האם תחזרו להתאמן בחדר הכושר שלכם ברגע שהוא ייפתח? שלוש שאלות, תענו, תשפיעו, תצביעו, ועכשיו ממשיכים בענייני הפוליטיקה, כמובן עם חבר הכנסת שלמה קרעי מהליכוד, בוקר טוב. בוקר טוב יעקב, לך ולצופים. איך תסביר שלא צריך לחקור את השחיתות הקשה הזו סביב פרשת הצוללות במשרד הביטחון? השאלה היא לא איך אני אסביר את איך זה שלא צריך לחקור את זה. אפילו התפוס בגרונו ותופר התיקים והנסחט אמר שאין כלום ולא רלוונטי ראש הממשלה בכלל בשום צורה, וחקרו והגישו אני חושב 9 כתבי אישום לכאלו שהיו רלוונטיים בפרשה הזאת. השאלה היא איך כחול לבן מצליחים תמיד לעבר ולסמא את העדר שהולך אחרי האג'נדה של רק לא ביבי. הרי אמר היועץ המשפטי של מנהל הקמפיין שלהם, רונן צור, בזמנו, כל מה שהשמנו את ראש הממשלה בבגידה, היה כי מצבנו לא היה טוב בסקרים, לכן העלינו מהאוב פרשה שנתחנה הדק והחלטנו להעלות אותה שוב פעם. ושוב פעם הם עושים עכשיו סיבוב עם אותם ספינים ושקרים, הם רואים שהם מרוסקים ושאין להם שום דבר מה לעשות, אז מעלים שוב פעם את השקר הזה. הכל הפך להיות פוליטיזציה של הדברים הכי, אתה יודע, זה לשחיתות, להאשים בבגידה בביטחון המדינה כמו שעשו אז, ושוב פעם לחזור על זה, זה לא דבר קל, זה דבר ש... אבל הם עושים את זה רק כדי להתמודד עם המצב אבל... שלהם בסקרים. אבל זה לא מה שעושים כרגע. הקימו ועדה כדי לבדוק מה קרה שם במשרד הביטחון, ואפשר, אתה יודע, לחשוב שאולי מישהו מנסה להסתיר משהו. ממה מפחדים? אז יבוא ראש הממשלה, יעיד, יגיד את מה שהוא אומר, ויסייע לנקות את האורוות במשרד הביטחון. מה קרה? אתה יודע, נעשתה בדיקה, הייתה חקירה, אמר היועץ המשפטי לממשלה, אותו אחד שנסחט בגרונו ושתפרו אותו בפקודיו במערכת וניסה לתפור תיקים הזויים לראש הממשלה, ובתיק הזה הוא אמר ראש הממשלה לא רלוונטי, אחרי כל הבדיקות והחקירות שנעשו. ואתה בעצמך גנץ אמרת לפני מספר חודשים, היועץ המשפטי לממשלה אמר שזה לא רלוונטי, ולכן אני מחליט שלא לעשות את זה. אז מה קרה עכשיו? מה השתנה? השתנה שהם מרוסקים בסקרים, שהם מבינים שכנראה הולכים לבחירות, ומנסים לקושש עוד כמה קולות מאלו מהבייס שעזב אותם. ויכול להיות שזה יצליח להם אפילו, כי הרי כל מהלך שאתה עושה כנגד ראש הממשלה, מיד זה תופס, אתה מקבל ליטוף מהתקשורת ותפיחות על השכם, וזאת כל המטרה. אני לא חושב שאם אתה עושה סקר, גם בקרב מצביעי השמאל, ותשאל מהו מרכיב החלק הפוליטי בהחלטה של גנץ להקים ועדת חקירה או ועדת בדיקה עכשיו. אין לי שום ספק שהמרכיב הפוליטי יהיה קונסנזוס בין כולם, שיש כאן מרכיב פוליטי מאוד מאוד חזק בהחלטה הזו, וזה חבל שהוא עושה שימוש בנושאים כאלו למרכיב הפוליטי, אחרי שכבר
הודו בעבר שהם השתמשו בו רק בגלל המצב שלהם בסקרים. אז הולכים לבחירות? אני מקווה שהולכים לבחירות. הממשלה הזו רעה מאוד. אי אפשר לתפקד בשום צורה עם כל הטריקים והשטיקים של כחול לבן, אבל אני הערכתי כבר לפני תקופה, ואני עדיין חושב שכחול לבן חסרי עמוד שדרה, והם שוב פעם התקפלו בנושא של התקציב. תראה, אתה אומר טריקים ושטיקים וזה, וגנץ, מסתכלים על רקורד ועל מה שהוא עשה ולא עשה, לא יכולתם למצוא שותף הרבה יותר נוח מגנץ. תראה, אפילו במפלגה שלא הורגים אותו על מה שהוא נותן לנתניהו ולליכוד. אז כל היום לבוא ולהגיד שהוא עושה טריקים ושטיקים, אני לא יודע מי עושה למי, מה, איך אתה רואה את זה? קודם כל זה לא משנה מי עושה, אם ניסן קורן הוא הבוס של גנץ, או שגנץ מקבל החלטות על דעת עצמו, זה לא כל כך חשוב. הם מפלגה שנמצאת איתנו, החלק הפריטטי שלנו בממשלה הזו, ומתחילת הדרך מפרים את ההסכם הקואליציוני, נלחמים בניסיון של ראש הממשלה להילחם בקורונה. לאורך כל הדרך, כל אחד מושך לכיוון שלו, יוצאים נגד הממשלה, מצביעים נגד החלטות הממשלה. אלה דברים שאי אפשר. גם אם הממשלה קמה באופן זמני, רק בשביל משבר הקורונה, את העניין שלשמו היא כמה הם גם לא נותנים לממש. לכן פשוט אין, אתה יודע, אי אפשר להתקדם ככה ואי אפשר לעשות שום דבר. ולכן בוודאי ובוודאי שלא ראוי שניתן להם את הנהגת המדינה אחרי כל הדרך הזו שהם עשו איתנו. חבר הכנסת קרי, מהליכוד, אני מודה לך מאוד, תודה רבה, בוקר טוב. תודה יעקב, בוקר טוב. כן, שמח בממשלה, נעבור לכחול לבן, למה לא? חברת הכנסת הילה שי וזן מכחול לבן, בוקר טוב לך. בוקר טוב, יעקב. שכנעי אותנו בבקשה שההחלטה של גנץ להקים את הוועדה הזו היא לא פוליטית. לא, זה חלוטין לא החלטה פוליטית. שר הביטחון וראש הממשלה החליפי כבר אמר בעבר שהוא ימצא את הקונסטלציה שבה כל הנושא הזה צריך לידון, ושזו פרשה חמורה שצריך לחקור אותה. ואכן המקום לעשות את זה הוא במשרד הביטחון. אתה יודע, גם לאור דבריו של מנכ״ל משרד הביטחון לשעבר, מצא לנכון שזה יערך בתוך משרד הביטחון, עם גורמי המקצוע ובכלים הראויים, ושם זה המקום, ועכשיו זה הזמן. למה עכשיו זה הזמן? כי מתקרבים לבחירות והבנו שאין רוטציה? לא, כי משרד הביטחון זה המקום שיש בו את הסמכות לרכש ביטחוני. ומדובר פה, כל הפרשה הזאת נשענת על פרשת רכש ביטחוני, וזה המקום לבצע את הבדיקה. בעבר גנץ סבר שאין מקום לזה. בקמפיין שלפני הוא סבר שכן, ואפילו רץ על זה. ועכשיו נראה שאתם מספקים תירוץ נפלא לליכוד, למה הולכים לבחירות בגלל כחול לבן, ולא בגלל התקציב, למשל. לא צריכים תירוצים למה ללכת לבחירות או לא. אם אנחנו היינו רוצים ללכת לבחירות, לא היינו פשוט נכנסים לממשלה הזו. מי שמחפש כל הזמן תירוצים זה מפלגת הליכוד, שבמקום באמת להתעסק... אבל אתם נותנים להם, אתם נותנים להם פה תירוץ, לא? אז תותים, אנחנו לא נותנים להם פה תירוץ, והם גם לא צריכים תירוצים. הם נתונים להחלטתו הבלעדית של ראש הממשלה ולשיקוליו הפוליטיים והאישיים, מתי מתאים לו או לא מתאים לו ללכת לבחירות. אז החיסונים צריכים להגיע בינואר, אז זה טוב מבחינתו שהבחירות יהיו ביוני ויוכרזו רק במרץ. הציבור חייב להבין שזה מסגר השיקולים, שם זה נמצא כחול לבן, גם בסקרים שאני לא פועלת על פיהם, אבל כחול לבן יציבה פחות או יותר על אותו מספר. אני מאמינה שהציבור גם היום מבין מי באמת מוביל אותה תחת שיקולים אישיים, פוליטיים ולא עניינים, ומי באמת הוא חומת המגן גם של הדמוקרטיה וגם של דברים אחרים, וזה כחול לבן. בכל הסיפור הזה זה כחול לבן ובני גנץ. מה המצב אצלכם? עשייה מתפקדת? גם את שומעת מה קורה בכחול לבן בתקשורת, כמו אחרים? אצלכם? מה, אני שומעת, ואני אומרת לך בכנות מלאה שהדבר הזה פשוט לא קיים. הוא פשוט לא קיים. אני נמצאת בישיבות סיעה, אני רואה תמיכה מקיר לקיר, גם של שר המשפטים, גם של שר החוץ, יתר השרים, כולם אומרים את דעתם, אגב, זה היופי במפלגה שלנו ובמגוון הדעות שיש בה, ועדיין כולם, בלי יוצא מן הכלל, מתיישרים
תחת ההבנה וההכרה שמי שמקבל את ההחלטות זה מי שנושא את האחריות, ובסופו של יום זה ראש הממשלה החליפי, בני גנץ, וכולנו, לא משנה מה אנחנו חושבים באופן אישי, אנחנו נתיישר תחת הנחייתו והחלטתו. טוב, נשמע אידילי כאשר שר המשפטים לא מגיע לישיבת ממשלה וכל מיני הדלפות יוצאות מצמרת כחול לבן, אחד נגד השני, אבל את אומרת שהכל ורוד. אני מסכימה שהיינו צריכים להעביר בעיקר לציבור, זה בכלל לא משנה עכשיו שר כזה או אחר, היינו צריכים להעביר בעיקר לציבור שהמינוי הזה זה מינוי ראשון בסבב מינויים, שוודאי אנחנו נדאג להעביר גם למשרד המשפטים, גם במפכלות וגם ביתר המינויים שחשוב ואנחנו מתעקשים שיעברו. והמסר הזה לצערי לא עבר ברגע הראשון, אבל ודאי אנחנו אומרים את זה בצורה ברורה. ואם שר המשפטים בחר להיעדר, אז בחר להיעדר, זה בחירתו אישי, בכל זאת הוא שר. בחירתו של ניסן קורן. אני מודה לך מאוד, חברת הכנסת הילה שי וזן, כחול לבן, תודה רבה, בוקר טוב. תודה לך. בואו נעבור לארצות הברית. יש התפתחויות. הנשיא הנבחר, ג'ו ביידן, מחליט על שורה של מינויי מפתח, וזה מאוד משמעותי גם אלינו כמובן. בראש ובראשונה, שר החוץ הבא של ארצות הברית, יהיה ככל הנראה אנטוני בליקן, שהוא יועץ וחבר ותיק וקרוב של ביידן, ואיש הממשל בעל ניסיון רב. היועץ לביטחון לאומי יהיה ג'ייק סליבן, גם הוא איש מנוסה מאוד, ונדבר עכשיו על הרקורד שלהם וגם של השגרירה המיועדת לאום. עם עמיחי שטיין, הכתב המדיני של חדשות כאן, בוקר טוב עמיחי. עמיחי איתנו. מה קורה חברים? עמיחי שטיין איתנו? לא, טוב, אז בכל אופן, עד שעמיחה יעלה על הקו, נגיד שהמינויים האלה מעניינים מאוד, כמובן, בליקן הוא שרת בממשל אובמה, הוא בעל ניסיון רב, ומגדירים אותו כמי שיחזיר את אמריקה אל חיק האומות ולהסכמים בינלאומיים, ובהקשר הזה כמובן, ההסכם עם איראן, הסכם הגרעין, הוא משמעותי מאוד. ג'ק סליבן, היועץ לביטחון לאומי, גם חבר וגם עובד שנים ארוכות לצידו של בליקן, כך שהשניים האלה אמורים להוביל מדיניות מתואמת הרבה יותר מה שהיה בתקופת ממשל טראמפ. עמיחי שטיין, בוקר טוב. מה קורה? יש לנו? אני לא שומע אותו. הוא נפל משהו עם קווי הטלפון, לא יודע מה קורה. מכל מקום, יש גם שגרירה אמריקנית חדשה לאום, דיפלומטית ותיקה מאוד, שבעיקר עסקה באפריקה ולא במזרח התיכון, אבל אני מניח שבימים הקרובים אנחנו נלמד ונשמע ונדבר עליהם יותר. עכשיו בואו נעבור לפרשת פולארד, ולא רק, בשיחה עם שופט בית המשפט העליון לשעבר, אליקים רובינשטיין, שלום לך, אדוני. שלום, שלום. אתה היית האיש לפני, מה, כמעט 40 שנה, שירתת בשגרירות ישראל בוושינגטון, ביום שבו ג'ונתן פולארד ורעייתו הגיעו אל השגרירות, במנוסה מה-FBI, התחננו להיכנס, ולא נתתם להם. טוב, קודם כל, זה היה בדיוק לפני 35 שנה השבוע, והסיפור מוכר לי לאחר מעשה, כלומר אני הייתי אמנם ממונה על השגרירות באותו יום, אבל קצין הביטחון שהוציא את הזוג, מפני שהם נכנסו שלא לפי סדרי הביטחון, למען האמת הם נכנסו אחרי המכונית שלי עם הנהג שהיה לי בלעדיי, דרך שער שנסגר באופן איטי, וירד קצין הביטחון וביקש מהם לצאת, ואחר כך הוא דיווח לי, אבל מה שקרה, אני מיד כמובן הודעתי על זה לירושלים במברק בעול שאומר שקרה דבר כזה ושזה מעורר דאגה או משהו מסוג הזה, ובאמת זה עורר מאוד דאגה, כי תוך זמן קצר נפתחה תקופה מאוד מאוד קשה ביחסי ישראל ארצות הברית, ש הייתה טראומטית להרבה אנשים,
וכולם ידוע, פולארד, יהודי אמריקאי, עובד מודיעין עצי, הופעל על ידי סוכנות של ממשלת ישראל, הלשכה לקשרי מדע של משרד הביטחון, כמרגל בתוך הצי האמריקאי וקהילת המודיעין. חשבת לעצמך, אני מניח, מר רובינשטיין, שחשבת לעצמך, מה היה קורה אילו הוא כן היה נכנס לשגרירות? הכל היה נראה אחרת, לא? מבחינתי, אילו הקבט היה בא ושואל אותי, אני מניח שהייתי מנסה להשיג מירושלים הנחיות על לגבי מה לעשות עם זה, כי לי לא היה מושג כלשהו על האופרציה הזאת של הריגול שהתנהלה שם בארצות הברית, ולכן בשבילי, אם האיש הזה היה בפנים והוא היה, והייתי צריך לקבל החלטה, לא החלטה קבטית טכנית של להחלטה יותר מהותית, הייתי מבקש הנחיות, לא הייתה לי שום דרך להכריע בזה בלי לקבל הנחיות. כן. הנושא של פולארד הוא נושא מורכב, אתה גם התחלת לרמוז לכך, זה איש מערכת הביטחון האמריקנית שבגד וריגל, ויהדות ארצות הברית שמצא את עצמה במבוכה גדולה, ואני מוכרח לומר לך שאני מריח פסטיבל ישראלי מתקרב עוד מעט עם בואו. איך צריך לקבל אותו להערכתך? קודם כל, לפני זה, אני אגיד תכף משהו, אבל לפני זה אני רוצה לומר ש... שני דברים. אחד, שזה היה משגה גדול להפעיל יהודי בקהילת המודיעין, בליבת קהילת המודיעין, על ידי סוכנות ישראלית. משגה שאני חושב שאפילו היה עיוולת, כי זה מהדברים שיש פסוק במגילת אסתר, גם לכבוש את המלכה עמי בבית. ואיך אומרים, סוף מעשה במחשבה תחילה. היו צריכים לחשוב מה יקרה אם זה יתפוצץ, כפי שבסוף קרה. מצד שני, אני גם רוצה לומר שניסינו הרבה מאוד שנים, אני הייתי אולי הראשון שהתחיל במאמצים לשחרר את פולארד ואת רעייתו הראשונה, איתה זה יותר הצליח, וגם, לא יודע, בזכותנו, אבל היה לה מצב בריאות לא טוב, ושוחררה אחרי זמן פחות מהעונש שהוא תעלה, אבל פולארד עצמו, הדפקנו על כל דלת, אני עצמי הייתי אישית בארבע עיניים עם הנשיא בוש האבא, ועם ראש ה-CIA ועוד רבים אחרים, והתשובות היו כולן לא. שליביות, תמיד שליביות. למרבה הצער, לדעתי, החזיקו אותו הרבה הרבה מעל למה שהיה צריך. 30 שנה הוא היה בכלא, לדעתי, זה היה, גם אם הגיע לעונש, גם אם הוא שגה, והוא בהחלט שגה, אבל... אני שמח מאוד שהוא שוחרר ואני מאחל לו שיגיע הנה, וכאן אנחנו באים לשאלה שלך. אני חושב, אני מקווה שיתנהגו באיפוק, זאת אומרת, ברוך הבא, אם הם יבואו, היא לא בקו הבריאות, אני מאחל לה ולא בריאות, ושיגיעו לארץ, ואני שמחתי מאוד על ההודעה שהם משוחררים מהתנאים, אבל צריך שכל ישר ואיפוק, ועדיין היחסים ארצות הברית חשובים, וצריך לקבל אותו בכבוד ושיקלט בצורה הגונה, ואני בטוח שיהיו כאלה שיעזרו, ואני גם אישית לא פגשתי אותו, אני אשמח לפגוש אותו אחרי כל הסגה שהייתה, אבל פסטיבלים לא צריך. כן. קצת בענייני השעה, אם אפשר, מר רובינשטיין, שמעת ששר הביטחון החליט על הקמת ועדת בדיקה לנושא הצוללות, לא ועדת חקירה ממלכתית, כי זה כנראה צריך רוב שאין בממשלה. ועדת בדיקה, זה מספיק לדעתך? תראה, קודם כל, אני כבר לפני חודשים התראיינתי ואמרתי שאני חושב שהנושא הזה צריך להיבדק. זה, צריך להפריד את זה. היועץ המשפטי אומר שאין ראיות נגד ראש הממשלה, צריך לכבד מה שהוא אומר, במובן זה שהוא מופקד על התביעה הפלילית. אבל הוא גם בעצמו אומר שהנושא צריך להיבדק, וגם השכל הישר אומר שחשוב, אחרי כל הדברים שנשמעו מסביב, ובלי קשר לחפות ראש הממשלה, או לידי ראיות, צריך להיבדק. אז מבחינה הזאת, וכשאני שומע אנשים שאני מכבד באופן
אישי מהיכרות מקצועית ורבת שנים באלופים ואנשי מערכת הביטחון שיש להם מה לומר בעניין הזה שממליצים או חושבים שצריך בדיקה. אני חושב שהרעיון של בדיקה הוא נכון. לגבי הסמכויות, כמובן ועדת חקירה ממלכתית יש יותר סמכויות, לוועדת בדיקה יכולים לתת לפי החוק, יש חוק שנקרא שלא כך מוכר חוק הממשלה, לא חוק יסוד הממשלה, חוק הממשלה, ושם יש סעיף שמאפשר לתת סמכויות לוועדת בדיקה ששר מקים, דומות לוועדות חקירה, זימון עדים וכאלה, אבל זה מחייב אישור הממשלה אני לא יודע אם זה הולך לנתן. וזה כנראה לא יקרה. זאת, אני רוצה לשאול אותך לסיום. אז הוועדה הזאת, אבל בראשה כן. עומד אדם שאני מכיר היטב ומוכיר, תת אלוף סרשנוב, שהיה גם שופט בית המשפט המחוזי, פרקליט צבאי ראשי. אני מכיר גם את, לא אותה היכרות, אבל גם את האלוף בן שושן. אני חושב שזה אנשים עם אינטגריטי, אני לא מכיר היטב את הגברת גריל. והם יעשו, ככל שיהיה ביניהם חומר, הם יעשו מלאכה ראויה, והדבר הזה, אני אומר את זה כאדם לא פוליטי, אלא כאזרח וכעובד ציבור ותיק, באמת, אני לא רוצה להכניס את ראשי, וגם אין לי שום קשר למערכת הפוליטית, לא מצד זה ולא מצד זה. אני מדבר על נושא לגופו, נושא חשוב שהתגלה שהיו בו הרבה שיחות, חלק מתגלגלים לכתבי אישום בשימוע של אנשים בכירים, וחלק טענות על החלטות כאלה ואחרות. כן. אני חושב שזה ראוי להיבדק, ואני מקווה שיעשו עבודה טובה. אני רוצה לשאול אותך לסיום, השופט רובינשטיין. אתה גם היית היועץ המשפטי לממשלה. היועץ המשפטי לממשלה של מדינת ישראל מסתובב בימים אלה עם הבטחה צמודה, מטרה נאה להתקפות, להפגנות, להכפשות של שרי ממשלה. איך אתה רואה את זה? כמו כל אדם עם שכל ישר, אני רואה את זה רע מאוד. אני עצמי כיועץ משפטי גם הייתה לי תקופה קצרה שהייתי מאובטח, לא אהבתי את זה. ועכשיו, כל התקופה הזאת, ההתקפות האלה, היועץ המשפטי, אפשר להתווכח עם החלטות שלו, אפשר לבקר אותן, זה לגיטימי, אבל לעשות דה-לגיטימציה ולהגיד שהוא בונה עלילות ולהכפיש, זה לא נכון, לא ראוי, ואני מקווה שאנשים לא יאמינו לדברים האלה. מצד שני, אנחנו בתקופה שבה באמת גם מערכת בתי המשפט, שגם ממנה הייתי חלק, סובלת מהכפשות. שוב, אין מניעה לבקר אותה, אין מניעה בכל דמוקרטיה יש זכות ביטוי וזכות ביקורת, וכל מערכת גם עלולה לשגות, אבל יש הבדל גדול, וזה נאמר לא פעם, בין ביקורת ובין דה-לגיטימציה ועוד גרוע מזה. אז אני מאוד מקווה שאנשים יתעשתו. אנחנו, יש לנו תשתית משפטית מכובדת במדינת ישראל, מכובדת בעולם. היא גם, לפעמים אני קורא לזה שכפץ של המדינה, נכס אסטרטגי במובנים רבים, וכדאי לא לתת לזה להתפוגג כמו במדינות מסוימות שאנחנו קוראים עליהן. ומצד שני, והיא מערכת חזקה אגב, אני מאמין בחוזק שלה, גם של בתי המשפט וגם של היועץ המשפטי וכו', אבל גם גוף חזק צריך שלא יכפישו אותו. השופט אליקים רובינשטיין, אני מודה לך מאוד, תודה רבה. תודה רבה לך וכל טוב. בואו נדבר עכשיו על הכלכלה. איתנו פרופסור אבי בן בסט, כלכלן, בעבר הרחוק גם מנכ"ל משרד האוצר ובעל שורה ארוכה של תפקידים אחרים. בוקר טוב לך פרופסור בן בסט. בוקר טוב גם לכם.
תראה, מבעד לאשן הספינים וקצת שקרים, נראה לי שהציבור כבר איבד את המצפן, מה קורה עם הכלכלה שלו פה. אתה יכול לעשות לנו קצת סדר? איך אתה רואה את המצב הכלכלי בישראל נכון לרגע זה? תראה, אין ספק קודם כל שיש בעיה, יש ירידה בפעילות הכלכלית, בסדר גודל קשה להעריך אותה בשלב זה, הרבעון הראשון היה עוד סביר כי הקורונה הייתה בקנה מידה קטן, אבל ברבעון השני והשלישי יש ירידות לעומת השנה הקודמת, פחות או יותר סדר גודל, אנחנו מעריכים שהתוצר השנה יהיה קטן יותר בערך ב5% לעומת השנה הקודמת. זה די חמור, משום שבדרך כלל אנחנו צופים עלייה של 3-3.5%, כך שבהשוואה להיקף הפוטנציאלי שיכול היה להיות, אז תהיה לנו ירידה השנה בתוצר שלנו בסדר גודל של בערך כ7-8% לעומת מה שיכול היה להיות. דבר מטריד עוד יותר כמובן, זה שהרבה אנשים סובלים באופן אישי, שיעור האבטלה הוא מאוד גבוה, עדיין לא רבים, לא מספיק אנשים חזרו לעבודה, חלקם בחל"ת, חלקם פוטרו, כך שבהחלט אנחנו ניצבים בפני בעיה כלכלית, ועד שהקורונה לא תחלוף או שימצא לה חיסון, אנחנו בבעיה. ויש תחזית לקריסה של הרבה עסקים. יש תחזית לקריסה של הרבה עסקים ברבעונים הקרובים, אתה שותף לזה? נכון, זו בעיה נוספת, תראה, ככל, באמת, ככל שהבעיה מתמשכת, אז ההסתברות לפשיטות רגל היא גדולה יותר, משום שלבעל העסק יש הוצאות קבועות, שרק חלק מהן מכוסה על ידי הממשלה, ואם הוא לא פעיל, יש לו הוצאות ואין לו מצד שני הכנסות, חלק מהם פועלים עם אשראי, ואם הם אינם פורעים את האשראי, הם צפויים בהחלט לפשיטת רגל, ויש בהחלט הערכה שחלק מהעסקים כבר לא ייפתחו מחדש. איזה סדר גודל? קשה לדעת, אבל זה בהחלט לא מצב רצוי. כשאתה מסתכל על תפקוד הממשלה במשבר הזה, אתה רואה אסטרטגיה? אתה רואה מחשבה קדימה? לא רק שאני לא רואה אסטרטגיה, אלא המצב בעיניי מהבחינה של המדיניות הכלכלית חמור ביותר, ואני רוצה להסביר מדוע. תראה, אנחנו פועלים היום עם תקציב שתוכנן בתחילת 2018, כלומר לפני 3 שנים. גם אם לא הייתה קורונה, התקציב הזה לא רלוונטי לחלוטין. עכשיו, יש אנשים שחושבים שתקציב זה 3 מספרים, הוצאה, הכנסות וכו'. לא. תקציב זו תוכנית הפעולה של הממשלה בכל תחומי חיינו. הוא כולל אלפי סעיפים, לא אלפי מספרים, לא 3 מספרים. לפיו מחליטים כמה אנחנו יכולים להוציא לכל מטרה ומטרה בפירוט מאוד גדול. אם לא התקנת את זה 3 שנים, כאשר האוכלוסייה גדלה מאז, כאשר הרכבה השתנה, כאשר הבעיות השתנו, אתה עובד עם תקציב שלא מתאים לחלוטין למצב הנוכחי. יתרה מזאת, לתקציב בכל שנה נלוות רפורמות מבניות. צריך לעשות גם שינויים מבניים במשק כדי לקדם אותו לעידן הנוכחי. אלה לא נעשות בכלל, הן לא מתוכננות, אין לנו אפילו ניירות כאלה. ופה עוד רבים על עוד יום, עוד יומיים, מתי יגישו את התקציב? התקציב ל-20 היה צריך להיגמר לפני שנה, והוא ייגמר רק שבוע לפני סוף השנה. ל-21 אין עדיין תקציב. זה לדעתי המחדל החמור ביותר של המדיניות במדינת ישראל. קשה לי ממש אפילו לתאר לך כמה. אי אפשר לעבוד בצורה יעילה אחרת. כן, יש לומר שהרבה כלכלנים שותפים לדעתך. ולמרות כל זאת, אנחנו רואים שדירוג האשראי של ישראל נשאר יציב ונשאר כשהיה. איך אתה מסביר את זה? אני מאוד שמח על השאלה הזאת, כי אנשים חושבים שדירוג האשראי זה הציון שניתן למדיניות הכלכלית של מדינת ישראל. מדרגים פה את המדינות לפי מידת הצלחתם. זה לא מדויק. החברות שבונות את המדד הזה בונות אותו מטעמים מאוד תועלתיים. המטרה של המדד הזה היא לבחון באיזה מידה מדינה יכולה לפרוע אשראי שהיא נטלה. וזה הדבר שהמדד הזה מודד, היכולת שלך לפרוע את האשראי. עכשיו, בהקשר הזה, באמת מדינת ישראל סובלת כמו מדינות אחרות מירידה בפעילות הכלכלית, אבל יש לה נתון אחד מעולה בנוגע ליכולת לפרוע אשראי.
רזרבות מטבע החוץ שלנו גדלות בהתמדה כבר הרבה מאוד שנים, כולל השנה הנוכחית. מה שסטנלי פישר, מה שסטנלי פישר קנה, כן? נכון, אבל לא רק מהסטנלי פישר, זה ממשיך לגדול, ואני אסביר גם מדוע. השנה כבר הגענו ל-160 מיליארד דולר. מדוע? מצד אחד, הייצוא ירד, אבל היבוא ירד הרבה יותר, כך שההוצאות שלנו במטבע החוץ פחתו מאוד, ובאמת בנק ישראל רכש עוד מטבע חוץ. אז כאשר העולם מסתכל עלינו, אומר, רבותיי, נכון, כנראה אין פה מדיניות כלכלית ראויה, המשק הישראלי סובל כמו משקים אחרים, אבל יש לו קרית ביטחון במטבע חוץ מספיק גדולה, כדי שהוא יוכל לפרוע את חובותיו. ולכן לא שינו לנו את דירוג האשראי. אבל להיות מרוצים מזה? לא, כי עדיין זה משאיר אותנו עם האבטלה הגדולה, עם הירידה בפעילות הכלכלית, עם היעדר תקציב. ולא צריך כל כך לסמוך מזה, זה טוב לכשעצמו, אבל זה לא אומר שום דבר שהמדיניות הכלכלית רצויה. אין מדיניות כלכלית, זאת הבעיה המרכזית כרגע. ובזאת אני אודה לך, פרופסור אבי בן מסע, תודה רבה, בוקר טוב לך. אם תרשה לי רק במשפט אחד, שהוא גם מאוד חשוב, זה לא רק עצם המדיניות כמה נקצה כסף, עצם התקציב כמה נקצה כסף לכל פעולה ופעולה, אלא אנחנו צריכים גם לראות איזה תוכניות יש לנו להמריץ את הפעילות הכלכלית כאשר אנחנו נצא מהמצב הזה. ואם אתה לא מכין אותם עכשיו ואתה לא מתחיל להפעיל אותם, אז גם כשתצא מהמשבר הבריאותי, כן, הפעילות הכלכלית לא תגדל במידה מספקת. עם המסר הזה אנחנו ניפרד ממך. תודה רבה, בוקר טוב, פרופסור בן בסט. גם לכם. עכשיו נעבור אל הצד השני של המטבע, הסיפור הבריאותי, הקורונה והפרויקט או הפרויקטור. בוקר טוב לתומר לוטן, ראש מטה מגן ישראל, בוקר טוב לך. אתה בעצם, רק שנבין, אתה מנהל את הפרויקט של הפרויקטור, נכון? ואני רוצה לשאול אותך עכשיו, בניגוד לפרופסור גמזו, שאנחנו זוכרים, הוא פתח בסערה, במסיבת עיתונאים, חוזה חדש, עניינים פה שם, יש פרויקטור חדש שאנחנו לא רואים אותו. תספר קצת על הבדלי הגישות האלה. האמת שאין לי הרבה מה לפרט בעניין הזה, זה הגיע פרויקטור חדש, זאת לא שאלה אישיותית, יש פה אדם חדש שנכנס, נמצא בתהליך למידה מהיר, אני מניח שבעוד זמן קצר הציבור ייחשף אליו בצורה יותר ויותר אינטנסיבית. אני יכול להגיד שהחפיפה או הטרנזישן בין שני הפרויקטורים הוא משהו שדורש הרבה הרבה מאוד זמן, מאמץ, משאבים של כולנו כדי שנמשיך בכל התנופה, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים. אז אני מניח שתוך ימים ספורים הציבור יתחיל להתרגל לראות את פרופסור ראש מדבר אליו יותר. טוב. אתה יודע אבל שצריך להסביר לציבור איפה אנחנו עומדים, כי הציבור מבולבל כבר, כמו כולם. איפה אנחנו עומדים מבחינתכם? איפה אנחנו עומדים בנושא מערכת החינוך, עסקים, כן סגר שלישי, לא סגר שלישי? אז אני רוצה לחלק את התשובה הזאת לשני חלקים עבור הצופים. אחד, אני רוצה לומר עוד לפני השאלה של איפה אנחנו נמצאים מבחינת תוכנית היציאה ופנינו קדימה, אני כן רוצה לומר משהו חיובי מאוד, והוא שהתשתיות או הכלים שמדינת ישראל היום מחזיקה כדי להתמודד עם התפרצות במחלה הם לאין ערוך יותר טובים מאלה שהיו לפני מספר חודשים, ממערכות קטיעת השרשראות, הטיפול ברשויות כן, איבדנו את הסאונד, את הכל, ננסה לחדש את הקשר עם תומר לוטן ולהבין ממנו באמת איפה אנחנו עומדים בנושא הזה מבחינתם של מגן ישראל. חזר אלינו, תומר, חזרת אלינו, בוא תמשיך, איפה אתם עכשיו עומדים? עכשיו שומעים אותי? התחלת להסביר. כן, אז אני אמרתי שהתחלתי לומר שבעצם תשתיות הטיפול במגפה, עוד לפני שאלת ההגבלות שתכף נתייחס אליה, הן תשתיות הרבה יותר טובות מאלה שהיו לנו לפני מספר חודשים. אני מתכוון גם לטיפול ברשויות המקומיות, הטיפול, הוויסות של בתי החולים, מערך קטיעת השרשראות, תוכנית הרמזור, ועוד ועוד סדרה של פעולות שאני חושב הופכות את מדינת ישראל למוכנה יותר וערוכה יותר לכל התפרצות שתגיע, ואני חושב שאלה בשורות טובות
בין אם בתחלואה, רמת התחלואה נמוכה או גבוהה. ולגבי המצב הנוכחי, אז כפי שאני מניח רוב הצופים שלך יודעים, אנחנו בעצם נמצאים בעיצומה של תהליך של תוכנית מדורגת מאוד, זהירה מאוד, של חזרה מדודה לחיים שגרתיים. זו תוכנית שהחלה מיד בסוף הסגר של סוף החגים, והיא תוכנית שבנויה בצורה מאוד זהירה, על מנת לא לחזור על טעויות שהיו בעבר, ולכן אנחנו רואים שחלקים מסוימים מהמשק חוזרים, מקומות העבודה, הילדים הצעירים שחזרו לבית הספר. כן, אבל בוא נגיד, לפני שחוזרים, יש חשש מסגר שלישי. מה אחוז הסיכוי שיהיה סגר שלישי? תראה, אני באופן אישי אני חושב שהתשובה, הסיכוי לזה הוא נמוך. אני חושב שאנחנו מרבים להשתמש במילה סגר בתור איזה, אתה יודע, בתור איזה פתרון קצה, שאו שהוא מגיע או שהוא לא מגיע. אנחנו נמצאים במצב אמצע, שבו יש ספקטרום של מגבלות, חלקם קיימות, חלקם לאט לאט נפתחות. אני חושב שאנחנו במצב מאוד יציב, אבל מאוד שברירי. ואם אנחנו נראה שהתחלואה עולה, או אנחנו נכנסים למצב מסוכן, נוכל לנוע לאחור בצורה מסוימת, אבל לא כל תנועה לאחור משמעה סגר. לכן אני חושב שזו גם הזדמנות להגיד לציבור, שבעצם מוטלת על כולנו החובה לשמור את המצב הנוכחי בצורה מאוד מאוד חזקה. אנחנו עם 700 חולים, 750 חולים ביום, אנחנו עם שיעור חיוביים יחסית נמוך, ומצב לא רע בבתי החולים, צריך לשמור על זה. וככל שנצליח להחזיק את זה יותר חזק, נוכל להימנע מצעדים לאחור, ואני חושב שאם נעשה את זה, אין שום סיבה שנהיה בסגר. מפיך אל כולם, כמו שנאמר. תומר לוטן, תודה רבה נכון. לך, בוקר טוב, בהצלחה לכולם עם העניין הזה, אנחנו עוד נדבר. בוקר. ועכשיו אנחנו בדיוק בזמן אל היום בכנסת.